זה אומר שמעכשיו ואילך אתה לא אומר יותר אני רוצה זוגיות. אתה אומר אני רוצה ל-X. לא ייתכן שאתה פתאום תגיד לי, רגע, מה עם זוגיות? נכון. אל תשגע. נכון. אם החלטנו, אתה יכול להגיד לא, ועד אז מה? ועד אז מה? אוקיי, אז אני שואל אותנו, אתה מבין מה משמעות הדבר? כן. זאת אומרת שאם קופצת לך בראש מחשבה, איך אני עכשיו נגיד מכיר יותר בחורות, אז המחשבה הזאת היא לא אמיתית, כי אתה צריך לשאול את עצמך, איך אני מפתח את הביטחון לעצמי? נכון. מה אתה מבין? איזה מסר אתה מבין שאני מנסה להעביר לך פה? להתמקד בדבר שהגענו אליו בעצם. כן, אבל מה זה אומר? אז אל תחזור לי אחורה, אל תחזור לי פתאום, תגיד לי, לא, רגע, אבל מה עם זוגיות, אבל מה עם זה? כי עכשיו, כי שתבין בעצם, אתה פגשת אותי בשביל זוגיות. כן. והתברר שאתה לא מוצא זוגיות בגלל X, ואם עכשיו אנחנו הולכים להשיג את ה-X, אז הפגישות יהיו ממוקדות באותו X, לא בזוגיות. כן. זוגיות זה סימפטום, זה יבוא אחר כך. נכון. מה אתה מבין? אני פגשתי אותך כדי למצוא את ה-X למעשה, זה באמת, ובזה אני רוצה לטפל, בדבר האמיתי. אתה זוכר איך נגמנה הפגישה הקודמת? כן. למה הגענו? לאיפה שאנחנו עכשיו? איך התחילה הפגישה של עכשיו? במקום אחר. אתה זוכר את זה? היא נגמרה בלהתיידד עם החסרונות שלי. הפגישה הקודמת הייתה בלנסות לאהוב את עצמך. נכון. שאז יהיה לך ביטחון עצמי. בדיוק. מה הייתה התלונה? תקשיב, אבל זה לא קשור לזוגיות, אבל אני רוצה זוגיות, בוא נדבר על זוגיות. נכון. אז דיברנו על זוגיות. נכון. אז אמרנו, רגע, אבל אנחנו צריכים לפתור את השני. דענו אותו מקום. אז אם עכשיו אני אשב איתך שעה ואני אדבר איתך על ביטחון עצמי, יכול להיות שבסוף השעה הזאת אתה תגיד? מה עם זוגיות? רגע, אבל אני רוצה לדבר על זוגיות, מה אתה מבלבל את המוח על ביטחון עצמי? לא רוצה, אני לא רוצה לדבר על זוגיות. אז אני לא רוצה לדבר על זוגיות. לא, רק שתהיה מודע לזה, שתהיה מודע לזה במודעות, במודעות. אוקיי, שתהיה מודע לזה. אוקיי. אז מה אנחנו מדברים? בוא נדבר קצת. מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על ה... אז אני אגיד לך על מה אנחנו מדברים. קודם כל מגדירים על מה מדברים. אז בוא נגדיר, מה מדברים? על ביטחון עצמי. זה מה שמדברים? אתה חושב שזה הדבר הכי חזק שיוצא לבחורות? בלי קשר לבחורות, זה משהו שאני חווה על עצמי בכל... לא, לא, אבל בוא נעשה את זה בהקשר. לא, אבל אנחנו כרגע לא הולכים לטיפול אישי. אנחנו הולכים לטיפול אישי בהקשר של הזוגיות. כן. אוקיי. אז אני אומר, בהקשר של הזוגיות, האם אתה חושב שהתכונה הדומיננטית שהיית צריך לפתח אצל עצמך, שחסרה לך כרגע, היא ביטחון עצמי? כן, אבל אני יכול להגדיר את זה יותר טוב מזה. אז תגדיר את זה יותר מזה. כי אני חושב שכן יש לי ביטחון עצמי, וכן יש לי את כל הדברים האלה. אוקיי. פשוט יש לי, בוא נגיד, אמונות או ראיית עולם מסוימת שנכנסת בארץ בתנאים מסוימים עם בחורות, למשל, שהיא הופכת אותי... כמו יש לי ביטחון עצמי עד שאין לי. אה? זה כמו יש לי ביטחון עצמי עד שאין לי. בדיוק. אז זה ניכר שיש לי או שאין לי? שיש לך. כן, אולי שאין לך. אולי זה אין לך ולפעמים יש לך. זה לא נכבד לי ככה. אני יודע, אבל מי אמר, מה האמת? האמת היא ש... אז יש את התשובות, או יש לי ביטחון עצמי חלקי, או יש לי לפעמים, יש לי לפעמים אין לי. מה תגיד, יש לי ולפעמים אין לי. לא, לא. ולפעמים זה יש, לא. אני מרגיש שזה המצב המאוזן, אני בביטחון עצמי, אני נחמד, אני מדבר, אין לי בעיה, אני זורם עם זה, אני לא חושב יותר מדי... אם היית במצב המאוזן הזה, אתה חושב שבחורות היו רוצות? כן. תעשה טוב טוב, אל תגיד לי ישר כן. גם קודם אמרת שהיא תרצה אותי כי ככה וככה, להתברר שהיא רוצה משהו אחר. אוקיי. הבחורה האחרונה לא רצתה בגלל אתגר וכליל ועניין. נכון? בבעייתי, נכון? יפה. בריגוש. נכון. ריגוש. בחורה אחת לפניה לא רצתה כי, מה אמרנו? אמרנו מה? גבר, גבר. גבר, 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 גבר. מוביל וכו'. עכשיו מוביל, מוביל וכו' אפילו. כן. עכשיו אני שואל שאלה. עכשיו, האם אתה חושב, ואנחנו נסים להגיע לתוצאות, לכן צריך להיות מדויק. זה הפסיק פחד מהם, כאילו זה, איפה זה נכנס באמצע? פחד. פחד מהם? פחד מהם, כן. אז אתה בעצם מפחד מג'וקים, כי היא מפחדת מג'וק. אז אם היא מפחדת מג'וק, אתה מפחד ממנה, אז זאת אומרת שאם יהיה ג'וק, אז אתה תברח. אז הוא מפחד ממנה. לא. סתם, יש משפט כזה שאומר, כולם מקשיבים לג'וק, כי כולם מקשיבים לרמטכ"ל, והרמטכ"ל מפחד משתו, יש לו מפחד מג'וק, אז כולם מפחדים מג'וק. כן. זה כמו עם המשחקים האלה שכאילו כולם אוכלים את הג'וקר, אבל הכי חלש, כאילו הג'וקר אוכל את כולם, אבל הכי חלש אוכל את הג'וקר.